שלום לכל הצופים ולכל הצופות. היום אני אלמד אתכם איך להכין קינוח ממש טעים, בלי עזרה של ההורים, בלי טיגון, בלי אפייה. לא צריך כמעט כלום, חוץ משלושה מצרכים. דבר ראשון, צריך ביסקוויט. לא משנה איזה צבע, וניל או שוקולד, אני יותר אוהבת שוקולד, איזה טעים. דבר שני, אתם צריכים קצפת. כן, קצפת זה מאוד טעים. דבר שלישי, אתם יכולים או פצפוצים או סוכריות או דגני בוקר, קורנפלקס. דבר ראשון, לוקחים את הקצפת ואת הביסקוויט, פשוט שמים את הקצפת על הביסקוויט ככה. זה ממש קל. אחרי זה לוקחים כמה דגנים, שמים, אפשר גם לשים סירופ שוקולד, ממש טעים, ואחרי זה פשוט אוכלים. טעים. יש עוד כמה דוגמאות. אז אפשר לקחת כמו ביסקוויט של גלידה, ופשוט לשים בה נגיד ענב, ורימון, ואז לשים קצפת מעל הפירות. גרעין של רימון. זה יוצא טעים מאוד. אם נשים גם שוקולד, נגיד בקצה, איפה שאתם רוצים, זה יוצא מאוד טעים. אני אישית מאוד אוהבת את זה. טעים מאוד. יש גם עוד מלא עיצובים. נגיד עיצוב הזה, שלקחתי קצפת ושמתי, אפשר גם לשים עוד. שמתי פשוט רימונים מסביב. טעים מאוד. ביי. תעשו לייק לעמוד ותירשמו.